לפני חצי שנה נהרג בנו בלבנון, והיום מצטרף ישראל קלאוזנר לחברים של הבן שנפל. כמו שאר החיילים, הוא קיבל אפוד ונשק, הנשק של בנו, ועכשיו הוא משרת במוצב החרמון. כתבנו בצפון מנחם הוביץ עם הכתבה. ישראל קלאוזנר לא נפרד לרגע מהחברים של בנו אוהד שנהרג במלחמת לבנון השנייה. הגעתי לראות אתכם, לשמוע על בני, על אוהד, לחזק אתכם במיוחד, לתת להם הרגשה שעם ישראל אוהב אתכם. לכל מקום שהם הולכים הוא אחריהם. כששמע שהם מתחילים לשרת במרומי החרמון, לקח את הרובה שבנו לחם בו בבנשבל ויצא אחריהם למוצב הצפוני. הנשק הזה זה החיבור היותר עמוק עם הבן, שכל פעם שאני רואה את הנשק ונוגע ואני יודע שבנשק הזה הוא נלחם ונפל, יש לזה משמעות לנשק. יפה. אחד החיילים מפנה לו מיטה בתוך המוצב. מפקד בגדוד 51 של גולני נותן לו סקירה קצרה על האיומים החדשים מצד החיזבאללה. מבחינת הגזרה, סך הכל הגזרה היא נראית פסטורלית, אבל יש בה המון התחממות בגזרה הזאת, ויש סיכוי לפיגועים כאלה ואחרים שיתבצעו פה בגזרה. בישראל, שעה אחרי שהגיע, למרות גילו 57, כבר משתתף בתרגיל לוחמה בשטח בנוי. בין תרגיל אחד לפעילות צבאית אחרת, הוא משוחח עם חיילי המחלקה שליוו את בנו אוהד. כל פיסת מידע למחלקה שבה שירת הבן חשובה לו. חברים בלב שלנו וקשה בלעדיהם. כל יום כמעט מעלים זיכרונות, מעלים סיפורים. איבדנו הרבה חברים ממש קרובים. אבל כמו שישראל מעודד אותנו שאין מה לעשות, צריך להמשיך. וממשיכים קדימה בשביל החברים שלנו. וזו אולי הפגישה שישראל המתין לה זמן רב. באחת התצפיות הוא פוגש את שירן, החייל שנלחם בלבנון עם אוהד, עד לרגע שבו צלף של החיזבאללה פגע בו והרגו. היינו מאחורי החומה, כאילו. מאחורי החומה בבית בבנשבל? כן. כן, וזהו, הייתי אותו חוטף כדור שם, ונופל. כאילו, בזמן ש... במהלך מה? במהלך הקרב? במהלך הקרב. אחרי תחילת הקרב. הקרב, אני מבין, היה די ארוך, היה נמשך שעות. וכל אותה עת הוא לחם, לחם, אני ראיתי אותו בעיניים שלי. לוחם, הכל עושה הכל, כאילו. כמו שלוחם צריך לעשות. ב10 הימים הבאים ימלא ישראל קלאוזנר משימות צבאיות בדיוק כמו כל חייל אחר בגולני. הוא מבטיח ללוחמים כאן, אלווה אתכם גם במשימות הצבאיות הבאות. אין ספק שבכך אני ממלא אחר צוואתו של בני. נעשה עכשיו הפסקה קצרה, מיד אחריה בין היתר.